תדעו לכם שכשאבא מתנהל בבית עם אשתו בחברות, אחר כך ממשיכים את החברות לילדים. איזה כיף להתנהל עם הילדים בחברות. ויומר יעקב אל אחיו לקטו אבנים. אומרים חזל, מי זה אחיו? איזה אחים היה לו? לקטו אבנים. מי האחים? יש לו אח אחד, קוראים לו עשיו והוא לא פה. הוא רוצה להרוג אותו. אז מה זה ויומר יעקב אל אחיו לקטו אבנים? אומרים חזל, זה הבנים שלו. אז למה הוא קורא להם אחיו? יעקב אבינו, אתם יודעים, הוא חיים מתנהל עם יהודה, עם יששכר. אחי, בוא נשב. בוא נשב, בוא נאכל צהריים יחד, בוא. זבולון, בוא, אתה לידי פה, אתה לידי, אח יקר שלי. איך יעקב התנהל עם השבטים? איך? אחים שלי! אחים שלי! אתם האחים שלי, בואו! אנחנו שווים! בואו! הפנייה שלו, הדיבור שלו, הסגנון התנהלות עם הילדים, לא סגנון משתלט! יש כאלה הורים אומרים לילד שלהם, תקשיב טוב, 11:30 הדלת ננעלת. הבנתני? שמחתני. הילד מגיע הביתה, כבר בן 19, 20. היה בחתונה של חבר, והיה שמח, והוא נשאר שם. 11:40, הבן אדם, אני מספר לכם סיפור מאתמול בלילה. רק לא בחור בן 20, בן 28. אומר לי הרב, אתה לא מאמין? אני לא נכנס לבית. אני מדבר אליך עכשיו מהרחוב. הדלת נעולה. אומר לי הרב, אתה מבין איפה אני חי? אבא שלי דיקטטור. 11:30 ילדים בבית? אין, זה לא משנה אם אתה בן 28 או אתה בן 8. זה אותו דבר מבחינתו. טוב, הוא אומר, ואני דופק, דופק בדלת, דופק. ואף אחד במשפחה לא ניגש, כי רועדים מאבא. אגיד לכם את האמת, כבר חשבתי להציע לו לבוא לישון אצלי. אז איפה אתה תישן הלילה? אני אסתדר, אני אסתדר. שרב לא ידאג, אני אסתדר. אבל איך אני אוכל את זה, הוא אומר, איך אני אוכל את האבא הזה, איך, איך, איך? איך מתנהלים עם כזה אבא? יואו, יואו, אני אומר לכם, תדעו לכם, תדעו לכם, הגישה הזאת, הכיוון הזה, הכיוון. במקום להיות חבר, תרים, תדבר, תיפתח, תשתף. ככה אתה מרים את הילד שלך. ככה נוכל להציל את הנוער שלנו עם חום ואהבה וחברות. שנזכה כולנו ללכת בדרך האמת, אמן כן יהי רצון.